בוקר טוב, שלום. יום שישי, אנחנו כאן, סוף השבוע. תודה על כל הברכות, כמו שברך אותי לכבוד הולדת הנכד שלי, אז תודה רבה, תודה רבה. קיבלתי בכל ה-SMS'ים והוואטסאפים, תודה רבה. ואכן יום שישי הקרוב באמת מוקדש לנוח קצת מכל ההתרגשויות האלה, והזדמנות טובה מאוד לחזור ולדבר על ישעיהו נ"ח. ישעיהו נ"ח קשור לישעיהו השני, דיברנו על זה. מי שעוקב אחרי השיעורים האלה יודע שספר ישעיהו מחולק לשני חלקים, מפרק א' עד פרק ל"ט זה ישעיהו בן אמוץ, ומפרק מ' ואילך זה נביא אחר שאיננו יודעים איך הוא נקרא, אנחנו רק יודעים שיצרפו אותו לישעיהו. והנביא הזה חי בתקופה של 250 שנה מאוחר יותר מישעיהו בן אמוץ. כלומר, אם ישעיהו בן אמוץ הוא בן תקופתו של המלך חזקיהו, בערך 740-720 לפני הספירה, פה הנביא של ישעיהו מפרק מ' ואילך נמצא באזור שיבת ציון. הוא מדבר על הגלות של בבל, על איך שחוזרים, על הדרישה לחזור, שזה בערך 250 שנה, 230 שנה אחרי ישעיהו בן אמוץ, בערך 510-500 לפני הספירה. וישעיהו השני שנמצא בבבל, ולפי איך שאנחנו מבינים את הקריאות שלו, לא רק נעם יפה, אלא גם עשה יפה, כלומר עלה לארץ ישראל ודיבר גם מכאן, מתוך ארץ ישראל. עניינו הרבה מאוד הניסיון להסביר או להבין את התיאולוגיה החדשה בעקבות חורבן בית המקדש. למה התפללנו ולא ענית? למה אמרנו ולא עשית? כל הפניות לאלוהים על כל הצומות שאנשים לקחו על עצמם, והנביא כל הזמן אומר שהאלוהים סלח מצד אחד על כל החטאים של האנשים שהיו בתקופה ההיא, אבל במקביל הוא אומר, אתם כל אחד, לא יאמרו עוד אבות אכלו בוסר ושיני בנים תקהנה אל האיש בחטאו ימות. כלומר, כל אחד צריך לנסוע על עצמו את העונש של הדברים שהוא עושה בעצמו, ובעיקר לשים לב שכשהם אומרים אנחנו צמנו, אנחנו עשינו, תשימו לב שהפולחן שלכם, הידיים שלכם לא נקיות, לא נקיות. הוא אומר את זה בהרבה מאוד ורסיות. ובסופו של הפרק הזה של נ"ח, זה פרק נורא מעניין, כי הוא מתחיל בזה שיש טענות של האנשים לאמונה, לנושאי האמונה, שאומרים אבל אנחנו צמים, אנחנו אומרים ובכל זאת רע לנו, אנחנו עושים את המצוות ובקושי רע לנו. ואומר להם הנביא, המצוות שלכם לא שוות שום דבר, הדברים שאתם קובעים לא שוות שום דבר, כי הידיים שלכם לא נקיות, לא נקיות משוחד, לא נקיות ממסע, לא נקיות ממה שהלב הרע שלכם. תנקו את הלב, תהיו בני אדם, והכל יבוא, עם מצוות, בלי מצוות, יבוא. אבל דבר אחד הוא מבקש מהעם, כלומר מהאנשים השייכים לקהילה הזאת היהודית, גם בבבל, גם בארץ ישראל, והוא לכבד את יום אחד בשבוע, יום השבת. ואת היום הזה הוא מבקש שמה שיעשו, זה לא לעשות את הדברים הרגילים שעושים ביום רגיל. לא למכור, לא לעבוד, לא לסחור, לא לעשות את הדברים הרגילים שביום רגיל עושים. וביום הזה הוא דורש שיקראו לשבת עונג. אנחנו מדברים על תקופה שעוד כל ההלכות האלה שאנחנו מכירים של זה אסור, זה אסור, עוד לא היו קיימות. מה שהיה קיים זה היה שאנשים פשוט התייחסו ליום הזה כיום רגיל. והנביא אומר לא, חלק מההגדרה העצמית של העם הזה וחלק מההגדרה העצמית שמפרידה אותם מהעמים האחרים וגם בתוך הקהילה בבבל, זה השביתה, לשבות ביום השבת. ננצל אותו לדברים חיוביים יותר. הוא אומר את זה בדברים מאוד מאוד יפים, תראו, הוא אומר את זה ככה. הוא אומר, אם, ככה גם נגמר הפרק, אחרי שכולם אומרים למה צמנו ולא ראינו, עינינו נפשנו, והאלוהים בעצם חוזר בשם הנביא ואומר, הכזה יהיה צום אבחרהו, רק
עם פתח הרצובות רשע, התר אגודות מותה, ושלח רצוצים חופשיים, וכל מותה תנקה, תנתקו, תפרסו אל הרעב את, את הלחם שלכם, ועניים מרודים תביאו הביתה, אז תראו, אז יבקע כשחר אורך. אין? אתם רוצים שהדברים האלה יעבדו, שהפולחן יעבוד, תהיו בני אדם. תהיו בני אדם. הדבר השני שהוא אומר, זה כאמור, הייחוד הלאומי הזה, הוא אומר, אם תשיב, ואם תשיב משבת רגליך, עשות חפציך ביום קודשי, כן? אם אתה תעצור, אם תפסיק בשבת לעשות את הדברים שאתה רגיל, כלומר, עשות חפציך, לעשות את העסקים שלך ביום קודשי, וקראת לשבת עונג לקדוש אדוני מכובד, וכיבדתו מעשות דרכיך, ממצוא חפצך ודבר דבר, אז תתענג על אדוני, והרכבתיך על במותי ארץ, והאכלתיך נחלת יעקב אביך, כי פי אדוני דיבר. כל מה שנשאר זה רק פשוט לקבוע את השבת הזאת הקרובה, עונג, עונג, וכל הדברים הטובים, להפסיק לעבוד, להפסיק לחשוב, לחשוב על הדברים הרגילים, לקבוע את השבת הזאת כעצירה, כעצירה של עונג, ואז, והאכלתיך, נחלת יעקב אביך, כי פי אדוני דיבר. שבת שלום, אנחנו בראשון, שלום.